שלום לכולם, היום בקונגרס השקעות ערך נמצאים איתנו 3 בתי השקעות אשר יציגו 3 מניות שונות. נתחיל עם בית ההשקעות פסטרנק שוהם, אריאל מולדובן, אנליסט בכיר, יציג בינינו את מניית אפקון. שלום אריאל. שלום מיכל ותודה על ההזמנה. אנחנו נפגשים עם הרבה חברות בזמן האחרון, ואחת המניות היותר מעניינות שראינו להשקעה היא חברת אפקון החזקות, שאותה אני רוצה להציג היום. מבנה הסקירה יהיה סקירה כללית על החברה, נעבור לסקירת מגזרי הפעילות וניתוח הרווחיות שלהם. לחברה סך הכל 4 מגזרי פעילות, חלק עם רווחיות יותר גבוהה, מגזר אחד עדיין מפסיד כסף. נעבור משם למודל הערכת השווי ונסיים בתמחור השוואתי לשאר המתחרות בשוק. אז אפקון בעצם נוסדה לפני 70 שנה, מעסיקה למעלה מ-1,200 עובדים גם בארץ וגם בחו"ל. היא מוחזקת החל משנת 2003 על ידי קבוצת שלמה החזקות. אנחנו מכירים את הקבוצה מהשוק מתחום הליסינג, הספנות, הביטוח והנדל"ן. אפקון עצמה פועלת ב4 מגזרים כמו שאמרנו, מגזר פרויקטים למבנים ותשתיות, מגזר הבקרה והאוטומציה, מגזר הסחר ומגזר התקשורת. החברה נכנסה על עוד תחום פעילות קטן בתקופה האחרונה שהוא תחום האנרגיה הירוקה. החברה אמורה להקים תחנות רוח בשותפות עם חברה אחרת. כרגע בהערכת השווי לא התייחסתי לשווי של הפעילות הזאת בגלל שהיא עדיין לא מניבה ולא צפויה גם להניב כנראה בתקופה הקרובה. מבחינתי זה עוד איזה אפסייד נחמד בחברה לעתיד הרחוק. אז מבחינת מגזרי פעילות, המגזר הראשון הוא מגזר הפרויקטים למבנים ותשתיות. בעצם כל לקוח שרוצה להקים מבנה חדש או לשפץ מבנה קיים יכול לקבל מאפקון את כל השירותים, החל מבניית המבנה עצמו, דרך התקנת מערכות אלקטרומכניות שזה חשמל, מיזוג אוויר וצנרת. אפקון גם מתקינה מערכות חשמל לתעשייה, ייצור והתקנה של מוצרי תשתית חשמליים והנדסת גז למפעלים שרוצים להסב את עצמם לפעילות בגז. אנחנו יודעים שזה משפר את הרווחיות של החברות וראינו את זה גם בתקופה האחרונה. לקוחות לדוגמה של המגזר הם מוסדות ציבור, מפעלי תעשייה, חברות הייטק, מפעלי מזון, בתי חולים וגם חברת החשמל. המגזר השני הוא מגזר הבקרה והאוטומציה. בעצם אנחנו נפגשים עם הרבה מוצרים של אפקון בחיי היום ולא תמיד אנחנו יודעים שזה מוצרים של אפקון. ניקח לדוגמה, אני נכנס לכל מגדל משרדים חדש, אז כבר בחנייה יש לי את הקופסה הכחולה הזאת שאנחנו רואים פה בתמונה במצגת, עם הבקרת חנייה והשער שמתרומם עם המצלמה שמצלמת את הרכב, זה בקרת החנייה של אפקון. מעבר לזה, אחרי זה שאני מגיע ללובי, יש את השערי כניסה החשמליים, הכרטיסים המגנטיים החכמים שאני אקבל בכניסה, זה גם הבקרת מבנה. במשרדים עצמם אנחנו יכולים לראות גם בתקרה וגם בצדדים את מערכת גילוי וכיבוי אש יכולה להיות של אפקון. מוצרים נוספים לדוגמה במגזר הזה עם בקרה תעשייתית לחברות ייצור וקריאה מרחוק של מדדי מים, שהלקוחות העיקריים במגזר הזה הם גופים שלטוניים, לקוחות מוסדיים, מפעלי תעשייה, בתי מלון, קניונים ומבני משרדים כפי שאמרנו. המגזר השלישי הוא מגזר הסחר. באמצעות חברת עדקה, אפקון מייבאת ומשווקת ציוד בתחום החשמל, מוצרי הבקרה, מכשור ורכיבים אלקטרוניים לתעשיית ההייטק. והמגזר הרביעי והאחרון הוא מגזר התקשורת. בעצם אם בעבר אפקון באמצעות אדירן טלקום הייתה משווקת מרכזיות ותיקות מסוג קורל, שאחר כך הם גם שיפרו אותם למרכזיות בטכנולוגיית IP, היום כל השוק עובר לטכנולוגיית ענן. אפקון גם פיתחה מרכזייה חדשה מסוג נקראת איוניקס, היא מרכזייה מתקדמת יותר, נותנת פתרון לכל התשתית התקשורת של העסקים, החל מטלפונים, טלפונים חכמים, מחשבים, אפילו טאבלטים. לשם השוק הולך, אפשר להשתמש בזה בענן פרטי או בענן ציבורי. מה שכן, צריך לקחת בחשבון שלאור המעבר שאנחנו בעיצומו מהמרכזיות הוותיקות יותר לטכנולוגיה החדשה, אפשר לראות גם ירידה בהכנסות של החברה מהמגזר הזה וגם ירידה ברווחיות. אנחנו נראה את זה בשקפים הקרובים. אם ננתח את המגמות בהכנסות מתוך הדוחות הכספיים של החברה החל משנת 2011 עד בעצם היום, עד לדוח האחרון, אנחנו רואים שמשנת 2011 יש גידול יפה מאוד בהכנסות גם בפרויקטים למבנים ותשתיות, גם בבקרה באוטומציה, גם במגזר הסחר. סך הכל התקדמות מאוד יפה. בתקשורת, כמו שאמרנו, זה המגזר היחיד שבעצם מראה קיטון בהכנסות, ויש לזה את הסיבות שם.
אם ננתח את הרווחיות התפעולית לפי מגזרים, כמו שאנחנו יכולים לראות בדוחות, לקחתי פה את שלושת הרבעונים הראשונים, כי החברה עדיין לא פרסמה את דוח רבעון 4 ל-2014, אפשר לראות שפרויקטים מבנים ותשתיות בעצם מהווה 60% מההכנסות של החברה, אבל עם רווחיות תפעולית שהיא יחסית נמוכה, 4.5% ב-2014. מגזרי הבקרה והאוטומציה והסחר מציגים רווחיות תפעולית הרבה יותר גבוהה, דו-ספרתית יפה ב-2014, ומגזר התקשורת, לאור הסיבות שאמרנו, בינתיים מפסיד. כאן חשוב להגיד שתי דברים. דבר ראשון, לחברה יש סינרגיה בין תחומי הפעילות השונים. זאת אומרת, לקוח של פרויקטים למבנים ותשתיות, יכול להיות גם לקוח של מגזרים אחרים, של מגזר הסחר, של מגזר הבקרה והאוטומציה וגם של מגזר התקשורת, כך שגידול בהכנסות במגזר אחד יכול לתרום גם להכנסות בשאר המגזרים. והדבר השני שהוא גם חשוב, מגזר התקשורת. אז אמרנו שהוא בינתיים מפסיד כסף. כמו שאנחנו רואים את זה, יש שתי אפשרויות לחברה. או לשפר את הרווחיות ובעצם לעבור לרווחיות תפעולית במגזר הזה, או להבין שזה שוק של שחקנים גדולים והרבה השקעות וטכנולוגיה מתקדמת ופשוט לסגור את הפעילות של המגזר. כל אחת משתי החלופות שהחברה תבחר צפויה כמובן לשפר את הרווחיות התפעולית של החברה כולה, ושניהם יכולים לתרום להמשך. הנה נתח את ההתפתחות בצבר ההזמנות, אנחנו רואים שאם ב-2011 צבר ההזמנות עמד על 688 מיליון שקל, היום נכון לדוחות האחרונים הצבר עומד על למעלה מ-1.3 מיליארד שקל, התפתחות יפה מאוד בצבר. ההתפתחות הזאת גם תומכת בהנחות שעוד מעט נראה אותן במודל הערכת השווי. אז בעצם באיזה ההנחות אני משתמש? דבר ראשון, הערכת השווי היא בשיטת ה-DCF, היוון תזרים המזומנים. שיעור ההיוון שלקחתי פה הוא 10.5%, שזה לדעתי שיעור היוון מאוד מאוד שמרני. א', בכלל כדי להגיע לשיעור היוון, אז המשתנים הם מחיר ההון של החברה, מחיר ההון הזר של החברה שהוא היום מאוד נמוך, וכמובן ריבית החסרת סיכון בשוק, שאנחנו כולנו יודעים שהיום הכי נמוכה שהייתה אי פעם. בכל זאת העדפתי להיות שמרן ולקחת פה שתי סיכונים נוספים של החברה. א', החברה היא חברה פרויקטלית, הסיכון בתנודתיות בהכנסות שלה הוא מאוד גדול, וב', החברה היא חברה יחסית קטנה, הסחירות בה היא יחסית נמוכה, ושני הדברים האלה בעצם מעלים את הסיכון של החברה, כך שהעדפתי לקחת שיעור היוון שהוא יותר גבוה קצת. פחת מייצג שווה להשקעה ברכוש קבוע מייצג, והצמיחה שלקחתי לשנתיים הקרובות זה 12% במבנה ותשתיות, 4% בבקרה ואוטומציה ו6.5% במגזר הסחר. כל ההנחות האלה נתמכות גם בגידול היפה מאוד שראינו בצבר ההזמנות, וגם בביצועים ההיסטוריים של החברה, כמו שאפשר לראות בשקף הקרוב של התזרים המזומנים החזוי של החברה. בעצם לקחנו ובנינו תחזית תזרים מזומנים לחברה, כמובן לרבעון הקרוב של סוף שנת 2014, שכבר היה אבל עדיין לא פורסם, לשנת 2015 ו-2016 ושנה מייצגת. כל ההנחות שאפשר לראות פה בשקף נתמכות גם בגידול בצבר וגם, כמו שאמרנו, בביצועים ההיסטוריים של החברה. בגלל שהשקף הוא מאוד מאוד עמוס, לא ניכנס למספרים פה ונעבור ישר למסקנות של הערכת השווי כדי לעשות סדר. אז השווי התפעולי שמתקבל לחברה הוא 714 מיליון שקלים, או עם עודף התחייבויות פיננסיות של 230 מיליון, נדל"ן להשקעה של 51 מיליון והשקעה בחברות כללות של 57 מיליון שקלים. כל זה גוזר לנו שווי כלכלי לחברה של 592 מיליון שקלים, שלעומת המחיר היום שהמניה נסחרת גוזר לנו דיסקאונט של 85%. אם נשווה לחברות המתחרות שאנחנו מכירים בשוק, אנחנו מכירים את חברת אלקטרה, גם הפעילות ההנדסית שלה וגם מפעילויות אחרות, עוד חברה שפועלת בתחום ההנדסה אינטר תעשיות. אז מבחינת מכפיל רווח, אנחנו רואים שאפקון נסחרת במכפיל הרווח הנמוך ביותר מבין החברות האלה, 7.1 לעומת 15 של אלקטרה ו-11 של אינטר תעשיות. גם מכפיל ההון שלה הוא יחסית נמוך, 1.16 לעומת יותר מ-2 באלקטרה ו-1.1 באינטר תעשיות. החברה גם מדורגת טריפל בי פלוס גם במעלות וגם במדרוג, היא גם גייסה חוב שכיר בשוק וחברה מאוד מוכרת. גם אפשר לראות בגרף של המניה, החברה עברה רה-ארגון ומיקוד עסקי באמצע שנת 2003, אפשר לראות שעד שנת 2003 מחיר המניה פחות או יותר עמד במקום, ומאמצע 2003 אפשר לראות שיפור מאוד מאוד משמעותי במחיר של המניה. שוב, צריך לקחת בחשבון את הסחירות הנמוכה יחסית,
ויש ימים שמאוד קשה להיכנס לפוזיציות, יש ימים שמאוד קשה גם למכור את המניה, צריך לקחת את זה בחשבון. אם נסכם את כל מה שראינו בעצם, אז החברה מראה צמיחה יציבה לאורך השנים. החברה פועלת בתחום שאנחנו לא צופים בו איזה פגיעה רגולטורית משמעותית, אנחנו מאוד קרובים לבחירות שהן כנראה יהיו על בסיס חברתי, והרבה חברות לדעתנו יפעלו בסוג של אי ודאות בתקופה הקרובה. אם זה הבנקים ואם זה חברות הביטוח וחברות המזון, אנחנו חושבים שבתחום של אפקון, שהוא תחום שהוא מאוד תחרותי, לטוב ולרע, לא צפויה איזה פגיעה רגולטורית משמעותית. יש סינרגיה בין תחומי הפעילות השונים של החברה, כמו שראינו בשקפים הקודמים, והחברה מתומחרת גם במכפילים נמוכים, גם ביחס למתחרות שלה, אבל גם ביחס לשאר המדדים בשוק. מצד שני, החברה פועלת בסביבה מאוד מאוד תחרותית, היא גם מציינת את זה בדוחות שהתחרותיות במגזרי הפעילות שלה היא מאוד מאוד גבוהה, יש גם יתרונות לגודל בתחומים האלה. הסחירות הנמוכה במניית החברה גורמת לזה שזו השקעה שהיא לא מתאימה לכל אחד ולא לכל גוף, בסך הכל פוזיציות ביתר לפעמים צריכים להיות לטווח יותר ארוך, כי לא תמיד אפשר לצאת לחברה, ואנחנו מכירים הרבה מניות יתר, יכול להיות גם אפקון, שהדיסקאונט שלהם בסופו של דבר הוא מאוד יפה על האקסל, אבל בפועל קשה לו לבוא לידי ביטוי. והדבר האחרון, כמו שאמרנו כמה פעמים, מגזר התקשורת כרגע מעיב על רווחיות החברה, אנחנו לא צופים שזה יישאר ככה. אם נסכם, סך הכל ההשקעה בחברת אפקון נראית לנו מאוד מעניינת לטווח ארוך לגיוון כל תיק השקעות. כמה שאלות לפני שאנחנו מסיימים. שאלה ראשונה, הצגת את המתחרות של אפקון והייתי רוצה לדעת האם יש לה איזשהו יתרון יחסי ביחס לחברות האלה ומה נקודות החוזק שלה בעצם. אוקיי, אז היתרון היחסי, כמו שאמרנו, א', וחשוב מאוד, זה המחיר המאוד נמוך שלה, לדעתנו, יחסית למתחרות. עכשיו, דבר שני, לחברות האלה יש טרק רקורד מאוד גדול עם לקוחות שמרוצים, כנראה יזמינו גם בפעם הבאה את השירותים של אפקון. אנחנו רואים גם גידול משמעותי בצבר ההכנסות של החברה, כל זה אני חושב שמהווה כן יתרון של אפקון לעומת המתחרות. מה הסיכונים התפעוליים לחברה, מבחינת פעילות של החברה? הסיכון הכי גדול שאני רואה לחברה זה עצם היותה חברה פרויקטלית בעצם. חברה פרויקטלית זה חברה שמקבלת הזמנות של פרויקטים מחברות אחרות. זאת אומרת, בתקופה של האטה כלכלית יכול להיות שהיא תקבל פחות הזמנות, כמובן הצבר ירד, וזה יפגע בהכנסות החברה, וגם קשה מאוד להעריך הכנסות של חברה פרויקטלית, כי התנודתיות שם יכולה להיות מאוד גבוהה. איך הריבית הנמוכה משפיעה על הפעילות של החברה? ריבית נמוכה, מעבר לזה שהיא טובה לכל שוק המניות, כי המכפילים היא בדרך כלל מעלת המכפילים, לחברות מהסוג של אפקון היא טובה מאוד, כי היא גורמת לחברות אחרות להשקיע יותר. עכשיו, אפקון היא בדיוק במגזר הזה שהחברות משקיעים, אם בהקמה של מבנים חדשים, אם בהשקעה בציוד חדש או במערכות תקשורת חדשים, וזה לדעתי גורם שיתרום מאוד לחברה בתקופה הקרובה. ושינוי במגמה של הריבית? שינוי במגמה של הריבית, אנחנו לא צופים כרגע שהריבית תחזור למקומות מאוד גבוהים. נכון, הריבית כנראה תהיה במגמת עלייה, אבל עדיין, לדעתנו, בתקופה הקרובה הריבית תישאר מאוד נמוכה, אנחנו רואים עכשיו היא אפסית והכי נמוכה שהייתה אי פעם. כל זה לא צפוי להשתנות, גם אם הריבית תעלה ברבע או ב0.5% או אפילו ב1%, עדיין להרבה חברות כדאי יהיה להשקיע בפרויקטים חדשים, וזה טוב מאוד לאפקון.